נוף הררי, אוויר בראשית, ירוק בעיניים. לא הגעתם לשוויץ, ברוכים הבאים לשומרון כמו שלא הכרתם. הסיפור של השומרון הוא הסיפור של ההיסטוריה היהודית. שומרון העתיקה בירת ממלכת ישראל. ארמון אחאבי, זבל, תיאטרון רומי ומבנים שבנה הורדוס, אלו רק שרידים עתיקים לעבר מפואר. עבר עם עתיד. בחנוכת תש"ל 1974, עם עליית גוש אמונים לסבסטיה, הקים גרעין אלון מורה את היישוב הראשון שהחזיר את החיים לשומרון. כיום, המועצה האזורית שומרון בראשותו של עורך דין גרשון מסיקה עומדת בראש 30 יישובים המאכלסים כ-30,000 תושבים. שטחה של המועצה מתפרס על כ-3,000 קילומטרים רבועים ומהווה כ-12% משטחה של מדינת ישראל. הגרעין הראשון של המתיישבים הפך עם השנים לקהילה תוססת, מגובשת חברתית ויחד עם זאת רב גונית. כאן, בשומרון, איכות החיים היא גם אידיאולוגיה. גני ילדים, בתי ספר, מוסדות חינוך ומדרשות בהם מתחנכים דורות של ילדים הגדלים לתוך חינוך ותרבות של שורשים ואהבת הארץ. בביקור בשומרון תרגישו את הרוח. לא רק רוח של מרחבים פתוחים ונופים עוצרי נשימה, אלא גם רוח של עשייה ופריחה עסקית. מפעלים רבים גילו את הפוטנציאל בשומרון וקבעו בו את משכנם. מזג האוויר בשומרון אידיאלי לגידול ענבים, והקרמים הרבים המאפיינים את האזור הביאו לפריחת עקבי בוטיק שהיינות מתוצרתם זוכים להכרה עולמית. מרפאים אלטרנטיביים גילו את כוחו של הטבע בתהליך הריפוי בשומרון, ואומנים מצאו בשומרון לא רק בית, אלא גם מקור השראה. האיחוד בשומרון הוא השילוב הטבעי בין ישן לחדש. הנוף הנדיר המאפיין את האזור טומן בחובו אתרי תיירות מובחרים, הגן הלאומי סבסטיה, אתר השומרונים הייחודי בהר גריזים, מצפה הר כביר, שמורת הטבע נחל קנה, אתרים ארכיאולוגיים מתקופת בית שני ומתקופת החשמונאים, גתות ומבנים עתיקים. את אתרי התיירות בשומרון מקיפים מעיינות ובריכות, חורש טבעי, בוסתני פרי, קרמים ומטעי זיתים, כשהכל טובל בטבע ירוק של שדות ומדשאות. אתם מוזמנים לגלות איך במרחק דקות ספורות של נסיעה מחכה לכם ישראל אחרת. השומרון, בלב המדינה שלי.